שלום, אני אבא קריר. אני מצלם סרטונים קצרים ושם אותם באינטרנט. כן, זה תחביב שלי. תחביב נחמד. אני מצלם סרטונים קצרים. לא אוהבים? קצרים. לא, קצרים. לא ארוכים, קצרים. קניתי מצלמה חדשה. עכשיו אני מצלם עם המצלמה החדשה. אני מקווה שזה יעבוד. בוא נבדוק אם יש פה זום. כן, צי התגלח. זה לכבודו בשבט, היער, היה תמונת תקריב של יער. אני מקווה שזה מצלם, רשום פה רק, באנגלית, R-E-C, כאילו רקורד, מקליט, מצלם. זה לא רק בעברית, ריש יוד קוף, זה מה שיש פה. לא. המצלמה, אני מקווה שיש משהו, באמת, ברק, לא משנה, אני מקווה שזה יעבוד. שלא קניתי חתול בסק, כאילו במקום לצלם זה רק יעשה מיהו וישרוט אותי כל פעם שאני אכניס את היד לסק. איזה סק זה? לא משנה. אני מקווה שאני אצליח להעביר את האינפורמציה שעכשיו צילמתי לתוך המחשב ואז אני אעלה את זה ליוטיוב. זה חלקיקים שאני עכשיו מצלם פה, יש את המציאות, זה הפרצוף שלי, זה, המצלמה מצלמת את זה, איכשהו זה הופך את זה לנתונים כזה, ואז אני מעביר את זה עם חוט לתוך המחשב, וזה עולה לאינטרנט, ואז אנשים מכל העולם יכולים להיכנס ליוטיוב ולראות את ה... את, כאילו, אנחנו חיים בתקופה מדהימה, האדם הקדמון הוא היה עושה ככה רק. אף אחד לא היה רואה את זה, בטח לא בעולם, אפילו רק במערה ליד היו באים נוגעים בו. העולם השתנה, העולם... לא משנה. תביאו לייק.